את הגמרא, מובא כמה פעמים בש"ס, הלכה למשה מסיני, כל מיני הלכות סתומות, שלא יודעים את טעמם. דוגמה, ג'ירפה, כשרה, מעלה גרה, מפיסה פרסה שוסה עד שסה. אבל מה? לא יודעים את מקום השחיטה של החכמים, של הצוואר של הארוך. אז זה דוגמה, כן? למה? כי ג'ירפה היא ג'ירפה, נועדה להיות ג'ירפה, נועדה לחיות. ככה השם רצה. ככה האדם, על כל פיפס שקורא לו בחיים, כל טקל, יגיד, זה רצון השם. אם זה רצון השם, מי אני שאני אחלוק? תודה לאל יגיד. אומר רב שלום הרוש, של רבי נתן, כל אחד שאין לו אישה, כל אחד שיש לו איסורים, כל אחד שאין לו שמחה, כל אחד שאין לו כסף, וכל אחד גם כן, זה גם לכולנו, כל עם ישראל. יש לך עניין לכם, מגיד תודה, יקבל, מהבטחה גמורה. אני לא יודע כלום, אני כך שמעתי. והדבר שלא שמע, אומר לו שמעתי. מובא בפרקי אבות, אנטיגוש יששכר אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יבואו כעבדים המשמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס וימורה שלום לכם. וזו הסגולה הכי גדולה. למה? אני לא עושה את זה כדי לקבל. ונסיים במעשה נחמד, הבעל שם טוב זצ"ל, היה ברוסיה זוג שהיו 10 שנים ביחד. ולא נולד להם ילד, לא בת, לא בן, באו לבעל שם טוב ואמרו לו, בשם שלמה מחולון, כבוד הרב, אין לנו ילד, אמרו, לכו יהיה לכם בן. חזרו, הלך הבעל שם טוב, זה הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, יש לי מלא עולם, מלא זכויות, מלא שכח את הכל תן להם בן. אבל אתה בטוח? אמר לו בטוח, אבל לא אין בעיה, בסדר, לקח לו את הכל, הבעל שם טוב נותן להם בן. חזרו אליו, ששימו שמחים ועושים רצון קונאיהם. יש לנו, אשתי התעברה, מזל טוב, בשעה טובה. שש ושמח היה הבעל שם טוב ואמר, איזה יופי, עכשיו אני יכול לעבוד את השם בלי לקבל שכר. תחשבו על זה. האדם לא עושה לצורך עצמו. סבתא שלי עליה שם אמרה, כל דבר שהאדם עושה הוא לצורך עצמו, והיא צדקה. אבל יש דרגה של אהבת ישראל, כמו משה רבנו ובעל שם טוב, שאפילו שהשם אומר משהו, לא, השם אל תעשה את זה. למה? כי אני אוהב אותם, והאהבה תנצח. יותר טוב לא נמצא, רק השם נמצא. יותר טוב לא נמצא, רק השם נמצא.